בוקר טוב לחבר הכנסת אמיר אוחנה, ליכוד, מי שלשעבר היה שר לביטחון פנים. בוקר טוב, אמיר. בוקר אור, אמן לך וכמובן למאזינים. כן, בוקר קשה, צריך לומר, אפשר להתעלם באמת מהתאונה הקשה הזו, התאונה המחרידה הזו, אתה יודע, כמי שהיה שר לביטחון פנים, הקטל בכבישים, מה, זה משהו שאי אפשר להתמודד איתו, צריך להשלים איתו? לא, ודאי שאפשר להתמודד איתו, ואכן יש ירידה. זה מספר הרוגים בתאונות דרכים מדי עשור, מדי כמה שנים. אחת המשימות המרכזיות שמוצבות לפתחה של המדינה, משום שמספר הרוגים שאיבדנו בתאונות דרכים עולה על מספר הרוגים במערכות ישראל ובאסונות ואפילו בקורונה. והאסון הזה, תשמע, זה קורא את הלב, אתה רואה משפחה שלמה כמעט, שלושה ילדים. נאחל כמובן רפואה שלמה לאבא, שאני מבין שפצוע באופן לא פשוט. נאחל לו שיחלים ויצליח להשתקם מההריסות האלה. וזה, אתה יודע, אני עדיין לא יודע, אני גם קצין חקירות תאונות בעברי, אבל אני עדיין לא יודע, לא ראיתי את התחקיר. כן, מה היה שם, מה קרה שם? התחקיר, לדעת בדיוק מה היה המנגנון, מה היה המכניזם שהביא לתאונה הקשה הזאת, אבל אני יכול לומר לך מניסיוני שברוב גדול, גדול מאוד של המקרים, זה לא התשתיות וזה לא כשל מכני, זה פשוט תשומת לב וערנות. או חוסר תשומת לב ורנות, או נהיגה פרועה, או איזה עקיפה מטורפת, אתה יודע, בוקר בדרך לעבודה, לכאן לרדיו, נהג, אתה יודע, אני רואה אותו חותך בפס לבן, שלושה רכבים ממול, לוקח עקיפה מסוכנת, ואתה אומר לעצמך, וואו, כאילו, בסוף, אם תאונה כזאת תסתיים בהרוגים, כולנו, אתה יודע, נפקה ונצטער, אבל בסוף בסוף יש מישהו על ההגה. לגמרי. והמישהו הזה, שזה בעצם כולנו על ההגה, כן? רובנו לפחות, חייבים לשים לנגד עיניהם, ואני יכול להגיד לך שהתפקיד שלי כקצין חקירות תאונות דרכים והתאונות הקשות שראיתי והמתים והגופות תמיד לנגד עיניי כשאני נוהג, מתוך מחשבה שכל נסיעה הכי פשוטה ויומיומית וטריוויאלית יכולה חלילה להסתיים באסון אם אתה אינך מרוכז בכביש, בדרך, בעוברים בדרך. זה פשוט לקח לכולנו, ואסור להדחיק. הבעיה שמדחיקים, אז לא לוקחים לרשבון את האפשרות שנגיע חלילה לתאונה. כן, כולם אומרים לי זה לא יקרה. כן, בדיוק. אסור להדחיק, תמיד לשים לנגד עינינו את האסון הזה, אסונות אחרים, כדי למנוע את האסון הבא. כן, בוא נדבר על עניין אחר שמטריד אותנו גם לא פחות, לפחות כאן בבאר שבע, בדרום. אתה גם תושב באר שבע לשעבר, תושב באר שבע, יצא לך לשמוע בוודאי את מה שקורה כאן סביב אירועי האלימות, הדרום הפרוע של תקופת החגים. תושב באר שבע אומרים, אין לנו אמון במשטרה יותר. אתה מבין אותם? קודם כל, את הדברים הללו שמעתי גם בשנה שאני הייתי שר לבטא, וגם לפני, אני חייב להגיד לך, אני הרי... זה משהו שנמשך שנים, כל פעם, אתה יודע, שאמרת, עוד גבול נחצה עכשיו... ועוד קו אדום ועוד אירוע מטלטל. כמו שאמרת, אני תושב באר שבע לשעבר, ואני גם מצוי בקשרים עם רבים רבים מתושבי באר שבע, מאנשי ציבור ועד לתושבים. אני יכול להגיד לך שיש מאמצים מאוד מאוד כבירים, וצר לי על אלה שאומרים איבדנו את האמון במשטרת ישראל, כי משטרת ישראל, מה לעשות, היא חלק מהפתרון. בתקופה שלי לפחות הוקמו מפקדות משימתיות מיוחדות גם בצירי הנגב. אני חייב להגיד לך משהו. אבל יכול להיות שהמשטרה מפחדת להתעסק עם הציבור במאבק הזה בין הציבור הבדואי לבין הציבור. אני אנסה להשיב על הדבר הזה. קודם כל, שני מינויים חשובים במשטרת מחוז הדרום במהלך השנה האחרונה. אחד מהם הוא מפקד המחוז. פרץ עמר. כתב פרץ עמר, שמכיר היטב ושירת רוב שנות שירותו במחוז הדרום, מכיר היטב את הנגב ואת האתגרים, ואני אומר לכם, הוא בא כדי לנצח. זו המטרה שלו, הוא בא כדי לנצח, אבל לא רואים הישגים בין לילה. הרי הוא בסך הכל מה, חצי שנה, אולי קצת יותר מחצי שנה, בתפקידו. אבל לנו אמר, שאלתי אותו, אמרתי לו, מה אתה אומר על הדרום הפרוע? הוא אומר, אין, הדרום הפרוע זה טייטל שגוי, זה טייטל שלכם, הכותרת שלכם, התקשורת, זה לא נכון.
אמנון, ברשותך, שנייה אחת. זה לא המציאות. אני רוצה רק להשלים את המשפט שהתחלתי, והמינוי השני הוא מפקד מרחב הנגב. ואנחנו מינינו את מי שהיה עד לאחרונה מפקד הימם. עכשיו, היו לי פרפרים בבטן, אני אומר לך את האמת, משום שהוא איננו מכיר משטרה כחולה, הוא איננו מכיר תחנות משטרה, הוא לא פיקד על תחנה, ולשים אותו מפקד המרחב הכי גדול והכי משמעותי, זה לא דבר של מה בכך. אלא ששאלתי את עצמי בסופו של דבר, איזה בשורה הביאו כל מפקדי מרחב הנגב שכן מכירים משטרה כחולה ושכן היו מפקדי תחנות, ולצערי לא הייתה בשורה. אז התקווה שלי היא שבסוף כהונתו של נחשון, שרק התחיל כאמור לפני מספר חודשים, הנגב יראה אחרת מאשר בתחילת כהונתו. אני אומר לך, מדובר באדם מצוין, התקפי, וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים. התקפיות, חתירה למגע, יוזמה, זה מה שאנחנו צריכים. אז קודם כל, וזה קורה היום או לא קורה היום? אני אומר עוד פעם, זה בסך הכל לפני מספר חודשים האנשים נכנסו לתפקידם, אני מאמין שכשנגיע לסוף כהונתם אנחנו אכן נראה גם תוצאות. לא, כי היום בתפקיד שלך יושב אומר בר-לב שהוא השר לביטחון פנים ויש לו ביקורת על התפקוד שלך, אומר, אתה יודע, זה ירושה שלך, עומר בר-לב שהוא השר לביטחון פנים. עומר בר-לב, אני מניח או מקווה שראית את המסתר הפתוח שכתבתי עליו. קראתי, כן. הוא קצת התבלבל, הוא כנראה נכנס לפאניקה מזה שהוא לא הצליח למגר את הפשיעה בחברה הערבית במאה ימים. לא יודע אם היו לו ציפיות כאלה, אבל כנראה. ולכן הוא מאשים את כל קודמיו. האמת היא שהוא הכעיס אותי בעיקר בדבר אחד, כי הוא כתב, אני עשיתי במאה ימים מה שלא עשו בכל השנים האחרונות. אז אני פירטתי שורה של דברים שאני עשיתי בשנה אחת שהייתי שר בט"פ, וגם קודמיי, בעיקר גלעד ארדן, שגם הוא באמת בנה הרבה מאוד תחנות משטרה בחברה הערבית, כולל אגב במחוז הדרום. אבל אמיר, בשורה התחתונה ירי ברחובות ממשיך, והטרדות מיניות ונהיגה פרועה. אתה לא נותן להגיע לשורה התחתונה, אתה מתקיל אותי בעוד ועוד ועוד שאלות. אז רגע, תן לי רגע לסכם. באותה שנה שהייתי שר בט"פ, אנחנו הקמנו מפקדות משימתיות מיוחדות בהשתתפות גם המשטרה הכחולה וגם משמר הגבול ברהט, בצירי הדרום, בבאר שבע. יש קצין מיוחד שאחראי לתת שקט לכל בעלי העסקים. אני יודע באופן אישי, קוראים לו רב פקד מיבי אוחנה, קוראים לו, הוא מגיע לבעלי העסקים, נותן להם את הטלפון הנייד שלו, אומר להם, כל בעיה שיש להתקשר אליי, אני מגיע מיד. בצירי הדרום, אתה זוכר את ההתנהגויות הפרועות בשומר החומות של תושבי הפזורה שהיו מטילים את אימתם על הנושאים בכביש? אני לא יכול להגיד לך שזה נגמר לגמרי, אבל יש פיחות משמעותי. אחרי שסיימתי את כהונתי, בערך אגב, יצא לי כמה פעמים להגיע לנגב, ואני אומר לך, אני ראיתי נוכחות הרבה יותר משמעותית של משטרה בכבישים, ואפילו שיבחתי את מפקדי המשטרה על כך. אני חושב שגם במובן הזה יש שינוי, וכמובן תפיסות כלי נשק, תפיסות כלי נשק נמצאים בשיא, בעלייה של כל הזמנים. אבל מה זה עוזר, אמיר? אני שוב חוזר את השאלה. אתה אומר לי עוד תחנות ועוד אנשים ועוד כוחות, אבל הנה, הפרוטקשן נמשך והירי ברחובות נמשך והנהיגה פרועה נמשכת והאלימות נמשכת, אז מה עשינו בזה? צריך להבין משהו. איפה טעינו? קודם כל, המשטרה צריכה לעשות את עבודתה, ואני מראה לך, לפחות בזמנים שאני קיבלתי את הנתונים באופן שוטף, שהיא אכן לקחה מאוד ברצינות את עבודתה. אני מקווה שזה יימשך ושזה יישא עוד יותר פירות. אבל צריך לזכור שהמשטרה, כמו שאמרתי, היא בהחלט חלק מהפתרון, אבל היא לא יכולה לבדה להיות הפתרון. מדוע? משום שגם במקרים שבהם המשטרה מצליחה לתפוס את העבריינים ולהביא ראיות בפני בית המשפט, בתי המשפט לצערי נוהגים במדיניות מקלה מאוד. הם לא נרתמו, לא נכנסו מתחת לאלונקה במידה הראויה כדי להכניס לזמנים ארוכים, כדי להעניש בצורה מאוד משמעותית וגם לתת מעצרים עד תום ההליכים ברבים מהמקרים. זה לא רק בתי המשפט, כי צריך לזכור שיש גם את התביעה, כן, הפרקליטות או התביעה המשטרתית שצריכה לדרוש ולבקש עונשים מחמירים, אלא שבהרבה מאוד מקרים אנחנו רואים במסגרת של הסדרי טיעון עונשים מגוחכים. אז בתי המשפט אשמים. אז הפשע, אני לא אגיד משתלם, אבל בוא נגיד, לא יכול להיות ממוגר בצורה כזאת.
בנוסף, אם אנחנו מסתכלים על מעגלים רחבים, אתה רוצה למגר את הפשיעה, אז זה לא רק משטרה ובתי משפט, זה גם מעגלים של חינוך, של רווחה, של רשויות מקומיות. זאת אומרת, אתה מפנה גם את האצבע המאשימה לראשי הרשויות הבדואיות? אני רוצה להגיד שזה צריך להיות מאמץ לאומי. זה צריך להיות מאמץ לאומי שכולם נרתמים אליו, ואפשר בהחלט להביא תוצאות. זה לא קורה בין לילה, זה לא קורה אפילו בין כמה חודשים, זה דבר שלוקח זמן, אבל אפשר לטפל בו, אפשר להביא תוצאות. ואני חושב שהמדיניות צריכה להיות הרבה יותר התקפיות, הרבה יותר חתירה למגע. כשאני למשל הייתי שר לבט"פ, אז בכל מקרה שבו שוטר עשה שימוש בנשק, אני הגעתי לזירה, שמעתי את הפרטים, גיביתי את השוטרים, זה חשוב מאוד מה שאני אומר עכשיו. משום שלצערי אני רואה שהמגמה מתהפכת, ואני אסביר. ממש במשפט, כי אנחנו צריכים לסיים, כן. בחלק מהמקרים גם קיבלתי אותם אליי בלשכה לתעודת הערכה, לקבל תעודת הערכה, זה נותן להם גב, זה נותן להם יותר יוזמה, חתירה למגע, התקפיות. לעומת זאת, מחליפי בשבוע הראשון שלו בתפקיד, עומר בר-לב, כן, בדיר אל-אסד, אירוע שבו שוטרים עשו שימוש בנשק, מיד ביקש מה? לקבל הסברים תוך 24 שעות, תחקיר, מדוע השוטרים עשו שימוש בנשק. ומה זה, סכין בגב? זה בדיוק, אתה יודע, השוטרים צריכים גיבוי, הם לא צריכים שידקרו אותם. אחרי 20 שנה של צירוס שנובע מוועדת אור ומחש ובתי משפט ופרקליטות, אנחנו קיבלנו משטרה לצערי שאיננה מספיק התקפית, איננה מספיק חותרת למגע, את זה צריך לשנות. ולא כך משנים זאת. חבר כנסת אמיר אוחנה, ליכוד, מי שהשר לביטחון פנים לשעבר, תודה רבה אמיר שדיברת איתנו הבוקר. תודה רבה לכם.